איבדנו צלם אלוקים, נהיינו תת אנושיים. אנשים פעם התחתנו, הנה תראו אותה, אני לא מכיר כל כך את הזוג השני, אבל ממה שהיום שמעתי מגברת אלקר היקרה, מגיל 15-16 עם בעלה, 30 ושנה, אומרת לי, מה אני אעשה אחריו? מה אני אעשה בלעדיו? איך אני אחיה בלי האיש הזה, החצי שלי? הרי כתוב ששניים הם שלמים. אני והוא זה שלם, אני והוא שלם, איך אני אחיה בלעדיו? אני לא רואה את החיים. אני עכשיו נכנסתי לסלון. נכנסתי לסלון, אני עצרתי את עצמי, ואני מאוד רגיש. ואני עוד, אני נכנסתי לפה והתיישבתי ואני עמדתי לבכות, ואמרתי, רונן, אני לא רוצה לבכות. אני נכנסתי לפה לסלון. נכנסתי לפה לסלון וראיתי את הילדה הקטנה שלו. ראיתי את הנכד הקטן בלול. ואני יודע ש... אני יודע שאת הילדה הזאת לחופה אבא לא ילווה אותה. ואת זה שיגיע לבר מצווה סבא שלו לא יהיה שם. ואני אומר, יש לנו תפקיד בעולם. יש לנו שליחות בעולם. להיות להם כמו סבא, כמו אבא. אחרת למה אנחנו כאן? בשביל מה אנחנו כאן, משה? אם לא לעשות טוב אחד לשני. אופקים. בשביל מה לנו חיים? בשביל לעשות אחד לשני רע? מה יוצא מזה שאדם עושה רע אחד לשני? מה אתה מרוויח מזה שאתה עושה רע אחד לשני? מה, בוא תגידו לי, מה יוצא מזה טוב? אנחנו באנו לפה לרחם אחד על השני. אנחנו באנו לפה לעזור אחד לשני. אנחנו רואים דור שלם של יתומים ואלמנות. דור שלם שאנשים נשארים פה בצרות, ביסורים, במחלות. אם הקדוש ברוך הוא השאיר אותנו כאן, יש לנו מטרה אחת, לשמח אחד את השני. כי ליום צרה וליום פקודה, יש יום צרה ויום פקודה. לכל אחד מאיתנו יש יום שיבוא הצרה שלו. ולכל אחד יש יום שיבוא יום הפקודה שלו. יום אחד יבוא, יום אחד יבוא לך ואתה תפקיד את הנשמה שלך בחזרה, זה נקרא יום פקודה. יום אחד תבוא, אתה תשים את הנשמה בחזרה. אבא כך. זה מה נתת לי כך. ואיך נבוא לקדוש ברוך הוא? כל השאלה תהיה, היטבת עם עמי? היטבת עם עדי? על מה בזבזת את זמנך בעולם? על מה שמת זמנך בעולם? הרי ביקשת ממני עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, והבטחת לי כל שנה. אבא, למענך אלוקים חיים. אתה ביקשת ממני עוד שנה למעני. מה אני ביקשתי למעני שתעשה? שתהיו אוהבים זה את זה, כמו שאומר התנא דבליהו. ומכבדים זה את זה. ומוסרים נפש זה על זה. ונותנים לבותיכם זה על זה. ורואים בטוב. כמו שנאמר, לראות טוב. אני רוצה שתראה לחבר שלך טוב. אני רוצה שתראי לחברה שלך טוב. אני רוצה שסוף סוף תעשי לבעלך טוב. אני רוצה שתעשה לאשתך טוב. אני רוצה שתעשה לילדים שלך טוב. אני רוצה שתעשה להורים שלך טוב. שתטיב עם אח שלך. לא חוכמה להטיב בחוץ עם אחרים, חוכמה להטיב עם אנשים בבית.